השנה שממלך המשיח נגרע בו, קור ממחי אומות העולם מתגרים זה בזה, מלך פרס מתגרה במלך הערבי, ואומך מלך הערבי אדום ניתון עצה מהם, וחוזר מלך פרס ומחריר את קום העולם. וכל אומות העולם מתרעשים ומתבהמים ונופלים על פניהם, ויוחזו אותם צירים כצירי יומדה, וישראל מתרעשים ומתבהמים ואומרים, מהיכן נבוא ונלך? מהיכן נבוא ונלך? ואומר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, אל תתייראו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם, מפני מה אתם מתייראים? תיראו, הגיע זמן גאולתכם, ולא כגאולה ראשונה, גאולה אחרונה. כי בגאולה הראשונה היה לכם צער ושעבוד מלכות אחריה, אבל גאולה אחרונה אין לכם צער ושעבוד מלכות אחריה. במרת נפש עבדך המיוסרים, בצל ידך יחסו בניך המדוכאים. עיני חור אליך יסברו,